שם הריקוד, הצרצרים בקיץ. מתחילים על קו מעגל. רגל ימין, שלושה צעדים, שלוש, וימין, שתיים, שלוש, ארבע, שמאל, לפנים, לאחור. שמאל, שתיים, שלוש, ארבע, להרים קצת הרגל, כפיפה, לפנים, לאחור. ממשיכים, הציד הסיכול גב, הציד הסיכול עמידה עורפית, סיכול למרכז, סיכול החוצה, פנים למרכז מעגל, ימין, שתיים, שלושה צעדים, ויוצאים ברגל שמאל, שמאל, שתיים, שלוש עוצרים, סיבוב פנינו למרכז, סיכול בשמאל ועצירה. מכאן ממשיכים, משקל, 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 מעין ניטור קל על כל רגל, כן, ימין, שמאל, ימין, סיבוב שמאלה על שתיים, וירידה על שמאל, אחת, ואז על שמאל, ימין, שמאל, וסיבוב שתיים, שלוש, ארבע, זה תוספת של כל החלק, מעין קטע מעבר. מהתחלה ברצף, וימין, שמאל, ימין, כפיפה בשמאל לפנים לאחור. שמאל, שתיים, שלוש, ארבע, כפיפה לפנים לאחור. פתח סיכול פנינו למרכז, פתח סיכול עמידה עורפית, סיכול למרכז, ימין, סיכול החוצה, שמאל, למרכז מעגל, ימין, שתיים, שלוש, ארבע, שמאל, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, סיכול, שתיים, שלוש, ארבע, משקל, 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 אחת, שתיים, משקל, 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 אחת, שתיים, שלוש, ארבע. פזמון, שני קטעים לפזמון, עלייה למין, עלייה, סיכול חילוף ברגל שמאל וציר שמאלה, ללכת שמאלה בימין 2-3, אחורה צעדה תימנית, פנימה למרכז חצי סיבוב, סיבוב, חצי סיבוב, צעדה תימנית בשמאל, החוצה חצי סיבוב ולמשוך לאחור ולפנים. כל הקטע של הפזמון, הקטע הראשון, ועלייה, סיכול חילוף 3-4, סיכול ציר, הולכים שמאלה בימין עוצרים, אחורה צעדה פנינו למרכז, ימינה גב, צעדה תימנית בשמאל, החוצה ימינה, לאחור ולפנים. הפזמון הקטע הבא שלו, בלנס, שמאל ימין, סיבוב 2, 3, 4, עלה, חזור 2, יחד ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ממשיכים את הקטע השני בפזמון, סיכול חילוף 3, 4, עלה, חוזרים 2, 3, 4, 5, 6, עוצרים, וסיבוב 2, 3, 4. בסבב השני, הסיבוב יבוא, שמסיים את הריקוד, סיבוב 2, דלגו קטן, וכך מסתיים הריקוד. תודה. הצרצרים בקיץ שרים להם, ימים קצרים בקיץ עוברים להם, והנמלה תשיר בקול עצוב מאוד, כנר יקר זימרת כבר עכשיו אולי תרקוד, לי לא אכפת לידם כדי נעים לשיר באוזניכם את השירים הכי פרועים ולהתייצב בפני האלוהים עם שתי גומות של חן ועם שישה מיתרים קרועים היו שלום בינתיים שלי מחר יאיר השחר לכם ולי עכשיו כתיפה שחורה נפרסת על העיר עכשיו אפשר שלום לומר ולהיפרד בשיר לי לא יכפר לי דווקא די נעים לשיר באוזניכם את השירים הכי פרועים
המיתרים